אומר רבי נחמן שהאדם צריך גם להאמין בעצמו. אומר רבי נחמן, נכון שהכל זה אמונה בקדוש ברוך הוא, אבל גם אם אדם מאמין בקדוש ברוך הוא, לפעמים יש מצב שהיצר הרע מצליח להחליש את האדם, והאדם לא מאמין בכוחות שלו, לא מאמין שהוא יכול באמת לחזור בתשובה, לא מאמין שהתפילות שלו מתקבלות ונשמעות בשמיים. אבל צריך לדעת כלל גדול, אין תפילה, אומר הזוהר הקדוש, שהולכת לאיבוד. אין רצון טוב שהולך לאיבוד. כל מה שאנחנו פועלים בעולם הזה עושה רושם גדול מאוד מאוד למעלה. אלא שדרך הנהגת העולם היא שהקדוש ברוך הוא לא מראה לנו את זה. לכן אנחנו צריכים לדעת, אם התחזקנו ברצון, בתפילה, בכל דבר, להאמין בעצמנו שבאמת הדברים האלה פועלים. מכיוון שהקדוש ברוך הוא מסתיר מאיתנו את הפעולה שההתחזקות שלנו, הרצון והתפילה שלנו פועלת למעלה. ואם היינו רואים, אם היו מראים לנו שנייה אחת מה אנחנו פועלים בתפילות, ברצונות, בגעגועים והכיסופים שלנו למעלה, לא היינו מפסיקים לצעוק ולהתפלל וכל היום רק להתגעגע ולרצות את הקדוש ברוך הוא. רק על זה אומר רבי נחמן שאדם צריך להאמין בעצמו שהדברים האלה פועלים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.